שמחה לראות, מאוד שמחה על שיתוף הפעולה עם אמיר. בעצם הוובינר שלנו היום ידבר על שיטות שיווק אפקטיביות היום בעידן הקורונה, בעידן של חוסר ודאות. אני עשיתי סדרת וובינרים באפריל-מאי וככה חשבתי להפסיק עם זה עם תום עידן הקורונה, אבל אני רואה שיש עכשיו עוד פעם המון שאלות שעולות ברשת שמחפשים איך לשנות את האסטרטגיה השיווקית שלנו, איך לבצע התאמות, איזה כלים חדשים יש. ובאמת החלטתי לחדש את הסדרה, אבל לעשות אותה בזווית קצת אחרת. וובינרים ממוקדים על כלים חדשים, יכול להיות טכנולוגיות חדשות, כמו שאמיר יציג, ויכול להיות גם כלים שיווקיים ואסטרטגיות שיווקיות. אז ברוכים הבאים, ואני באמת שמחה מאוד לפתוח את הסדרה הזאת איתכם ועם אמיר. ולפני שאנחנו נעבור על המצגת בעצם שנראה את הכלי שאמיר פיתח, אני רוצה לדבר כמה דקות, קודם כל להציג את עצמי, וגם לדבר כמה דקות על שיטות שיווק אפקטיביות, בעצם אסטרטגיות אפקטיביות בעידן הקורונה. אז בשתי מילים עליי, אני יועצת שיווק, בעצם מנהלת שיווק באאוטסורסינג. רגע, סוף לא תתפלפל, שלא תתפלפל משהו אחר. רגע, אני שומעת מישהו. אז אני מנהלת שיווק, CMO, את אאוטסורס, זה החברה שלי, MedTech Marketing at Scale, ובעצם מה שאני עושה זה כמה דברים. דבר אחד, זה באמת לנהל שיווק באאוטסורס לחברות שהן בשלב יותר מתחיל, שהן להן עדיין פונקציית שיווק, באמת מהאסטרטגיה ועד לשלב האימפלמנטציה, ואני אראה לכם גם דוגמאות של לקוח כזה, של מה שאני עושה איתו. ואפיק שני זה ללוות אנשי שיווק, שיש צוות שיווק בחברה, באמת לייעץ ולעזור, עם רעיונות מבחוץ, עם תפיסות חדשות, עם מיטב הידע שלי, בעצם לעשות סקייל לפעילות שלכם. אני רואה בשיווק, תמיד אני מסתכלת על שיווק כהזדמנות לעשות קפיצה בפעילות העסקית שלנו. וכמובן ניהול פעילות הדיגיטל, שזה אחד התחומים שאני מתמחה בהם. מי שרוצה לראות, כבר היה לנו סדרה מאוד יפה ומאוד מעניינת של 8 וובינרים שדיברו בהם אנשים ממגוון חברות, שיתפו את הידע שלהם, שיתפו הרבה case studies, טכנולוגיות חדשות, אז זה ערוץ היוטיוב שלי, ומי שמתעניין מוזמן להיכנס ולצפות בוובינרים. אני יודעת שגם חלק גדול מהאנשים נכחו בוובינרים האלה. ומי שככה נמצא, מי שפה מתחום המדטק ורוצה להרחיב את הידע שלו בתחום המדטק, אז יש לנו את הסדנה, MedTech Go to Market Workshop, שאני משתפת שם פעולה עם עוד 4 מנהלות מובילות מהתעשייה שלנו, שירי, שהיא VP Product Marketing, טל בורגן רוזן, שהיא Director of Marketing בחברת אלמה לייזרס, ושירה לוי ברקן, שהיא מתמחה ב-Direct to Consumer וב-Digital Health. ובעצם ביחד אנחנו בנינו פה איזושהי סדנה שכוללת 4 פילרים של מה שאתם צריכים בשביל להשיק את המוצר בשוק. משלב הפרודקט ואז ממש עד היישום ועד הקמפיינים. אז יש לנו את מאיה פה, עמלי, בוגרות המחזור הראשון של הסדנה, המחזור השני שלנו מתחיל בספטמבר, יש בעצם מחיר מיוחד למי שנרשם עד סוף יולי, ואנחנו מאוד נשמח לראות אתכם, לחשוב ביחד איתכם, הסדנה כוללת גם חלק תיאורטי של לימוד של דברים, וגם ממש חלק פרקטי של פגישות אחד על אחד עם המרצות. אז מי שמתעניין בזה, אני מאוד אשמח לתת פרטים אחר כך. ולאחר הפתיחה הזאת, בעצם לעניין שלשמו אנחנו התכנסנו. אסטרטגיות אפקטיביות ליצירת ביקוש, ליצירת לידים.
אבל לא סתם אסטרטגיות, אלא אסטרטגיות לתקופה של אי-ודאות. אז מי שככה עובד בתחום השיווק, ואני רואה שיש פה הרבה מנהלי שיווק, מנהלי מוצר ותיקים, אתם מכירים שיש המון המון אסטרטגיות שיווק, אסטרטגיות ליצירת לידים, מאתר חברה, סושיאל, אירועים, קמפיינים, קונטנט מרקטינג, כל אחד זה עולם בפני עצמו, אני לא אכנס לזה, מי שירצה ללמוד על זה יותר מוזמן לסדנה. את חיברת כל אחד לאן שביקשתי. רגע, נראה לי אמיר, אתה יכול לשים את עצמך במיוט? זה לא אני. אז מי שמדבר, רק תשימו את עצמכם במיוט, בבקשה. אז אנחנו, היום אנחנו נתמקד באסטרטגיות, 5 אסטרטגיות נבחרות שלי, שלדעתי הן הכי מתאימות לתקופה הזאת של הקורונה, של חוסר ודאות. ולפני שאנחנו צוללים לאסטרטגיות עצמן, חשוב להבין בעצם את הרקע של נתוני שיווק ומכירות, בשביל להבין איך האסטרטגיות האלה בעצם משתלבות בנתונים של השוק. אז למזלנו, יש לנו את חברת אבספוט, שהיא עוקבת שבוע, מדי שבוע, אחרי נתונים, מגוון נתונים של שיווק ומכירות, יש לה בסיס נתונים של עשרות אלפי לקוחות, ככה שבאמת יש ולידיות רבה למגמות שהם מציגים, ואנחנו רואים כמה מגמות. בתחום השיווק אנחנו רואים שיש עלייה יפה בכל הנתונים של השיווק, יש יותר מיילים שנפתחים, יש יותר כניסות לאתר, אפילו יש יותר לידים שמגיעים דרך האתר, יש ממש עלייה בפניות של... רגע, דקה, אני חייבת לעשות מיוט פה. אוקיי. אני עושה פה מיוט אול. יש פה מישהו שמדבר, אני פשוט לא מצליחה לעשות מיוט אול, אבל תשימו רגע את עצמכם על מיוט. אז אם אנחנו מדברים, תודה, אם אנחנו מדברים על נתונים של מחירות, אנחנו רואים שיש לנו ירידה בעצם באחוז ההמרה מהשיווק למחירות. זאת אומרת שכל הדברים היפים שאנחנו עושים בצד של השיווק לא מתורגמים למחירות. וצריך לקחת את זה בחשבון עכשיו, כשאנחנו נסתכל על אסטרטגיות ספציפיות. אז איך אנחנו בעצם יכולים למנף את המגמות האלה שאנחנו רואים? אני רוצה להראות לכם 5 אסטרטגיות שלדעתי הן האסטרטגיות המנצחות בתקופה הזו. הדבר הראשון זה וובינרים. אתם נמצאים עכשיו בוובינר, יש לנו סך הכל עכשיו 35 משתתפים בוובינר, שזה נתון מאוד יפה לוובינר שהוא באמצע היום, ויצא לי לעשות עוד כמה וובינרים, גם שלי וגם עבור לקוחות, ואני רואה כשהתוכן מעניין, כשהזווית מעניינת, כשהפרסום הוא פרסום נכון, אנשים כן נרשמים והם כן באים לוובינר. וובינר זה כלי מעולה לייצר התעניינות במוצר שלכם, לתקשר את המסרים, לעשות חינוך שוק. באמת זה כלי מעולה. אממה, יש עכשיו באמת הרבה וובינרים, וצריך להתנהל מאוד מאוד חכם בשביל לבלוט מעל לכל הרעש הזה. למשל, לחשוב על נושאים מיוחדים, לעשות וובינרים לוקליים, בשפות, תעודדו את המפיצים לעשות וובינרים בשפות שלהם וכו'. כאילו, לחשוב מחוץ לקופסה ולא ללכת למיינסטרים שהוא באמת מוצף בהרבה וובינרים. זו דוגמה למשל שלי, של לקוח שאני עובדת איתו, שהם חברת מכשור רפואי, שבכלל התחילו עם 0 לידים, לא היה להם דאטאבייס, לא היה להם כלום, ועשינו איתם 5 וובינרים, ובכל וובינר היו לפחות 120 איש, בין 120 ל-300, כמות מאוד מאוד יפה של סך כל 700 איש שהשתתפו בוובינרים האלה, אבל אם תשימו לב לכמות הצפיות, כשהוובינר עולה ליוטיוב, אז כמות הצפיות היא כפולה.
זאת אומרת, אם השתתפו 700, אז ביוטיוב יש כבר מעל 1,000 צפיות. הוובינר הוא לא רק כלי לקבל לידים ולעשות חינוך שוק, זה גם איזשהו אסט דיגיטלי שעכשיו ילווה אתכם לאורך הזמן ויעשיר לכם מאוד את ערוץ היוטיוב. לכן הוא הראשון בסדר עדיפות אצלי. הכלי השני זה עבודה עם קהילות. אני דווקא בתקופה הזאת שאנחנו לא רואים הרבה המרה מהשיווק למחירות, אני אומרת שחכם להתמקד בכלים האורגניים. וקהילות זה כלי אורגני מעולה, זה ערוץ אורגני מעולה. למה זה ערוץ מעולה? כי מישהו כבר בנה את הקהילה, מישהו כבר השקיע, יש לכם בעצם יכולת להגיע להמון המון אנשים ולייצר אינגייג'מנט איתם ולבסס אתכם כ-thought leaders בתחום מסוים, בלי בעצם להוציא על זה תקציב. ומה שצריך לעשות פה בשביל הצלחה, צריך לעשות חיפוש חכם של הקהילות, אפשר בפייסבוק, שהקהילות שם מאוד פעילות, אפשר גם בלינקדאין, לבחון להיכנס לקהילה, להתחיל מעורבות, להתחיל לשים פוסטים, באיזשהו שלב לפנות למארגן של הקהילה, ולהתחיל לבחון שיתופי פעולה. ואם יש לכם יכולת גם להקים קהילה משלכם, אז זה גם יכול לתת לכם המון בוסט. ופה אני רוצה להראות לכם דוגמה לשני שיתופי פעולה עם קהילה. אחת זאת חברת מנדי. חברת מנדי הקימה את הקהילה הזאת, אני לא יודעת כמה מכם מכירים, אני כן משתמשת בקהילה הזאת. קוראים לה סטארט-אפ פור סטארט-אפ. קהילה שיש בה כבר מעל 1,000 איש, מאוד פעילה, הם גם מקדמים תכנים כלליים, ויש גם תכנים שלהם, כמו שאתם רואים, תכנים של מנדי. עוד דוגמה לחברה מפתח תקווה, חברת קלאודינרי, הם עשו שיתוף פעולה עם קהילה לוקלית, הייטק בהם המושבות, שיש להם כבר כמעט 1,000 חברים, הם עשו איזשהו פוסט האקתון, העבירו מצגת על החברה, דווקא שהם רצו להביא להם עובדים, וגם שאנשים יביאו להם רעיונות חדשים לתכנות. בקטע של קשרי קהילה, הם נתנו איזשהו קופון לקהילה, ועלו בפוסט הזה המון רעיונות טובים שהם מינפו אצלם. אז זו דוגמה באמת לשיתוף פעולה שאפשר לעשות יחסית במשאבים בהשקעה נמוכה של משאבים, וזה נותן אימפקט מאוד רחב. השיטה השלישית, עד כה דיברנו באמת להגעה לקהלים חדשים, אבל גם הלקוחות הקיימים שלנו זה קהל מאוד מאוד חשוב, שדווקא בתקופה הזאת ניתן למנף אותו בצורה משמעותית. וניתן לעשות שני דברים. אחד, זה באמת לייצר איזשהו שיח חיובי סביב המותג שלנו, באמת להגיע לריץ' רחב לכמה שיותר אנשים, ובפן השני, לנסות לייצר הכנסה מלקוחות קיימים, לתת כל מיני הצעות מיוחדות, וכאן אני רוצה להראות לכם דוגמה של מותג שעושה בעצם שימוש בשני הדברים האלה, שני ציפורים במכה אחת. זאת חברת פולוג'ן שהם השיקו איזשהו טיפול לפנים, הם השיקו אותו בארצות הברית, והם אמרו, הם רצו לעורר את השוק. אז הם אמרו ללקוחות הקיימים שלכם, תפרסמו וידאו, תתייגו אותנו, תשלחו לנו אותו במייל, אנחנו נשתף אותו בערוץ שלנו, ככה שתקבלו איזושהי ויזיביליות גלובלית. וגם ברכישה הבאה אתם תקבלו שובר הנחה. אז הם גם מעודדים רכישה, והם גם מעודדים טסטימוניאל של לקוחות, והנה אני כבר רואה שביום למחרת כבר מישהי פרסמה וידאו. זאת אומרת שהדברים האלה עובדים. השיטה השלישית, אתם זוכרים שראינו שיש לנו בעיה באחוז ההמרה מהשיווק למחירות. אחת הסיבות, היא זה שאנשי מחירות לא רגילים למכור בצורה דיגיטלית, במיוחד שזה
מוצרי טכנולוגיה, מוצרים שהם כבדים, שדורשים דמו, שדורשים התנסות במוצר, אנשי מחירות לא רגילים למכור בצורה הזאת. וזו אחת הסיבות לכך שאנחנו רואים את הירידה באחוז ההמרה. אז מה שניתן לעשות ברמה הכי פשוטה, אפשר לעשות להם טריינינג, באמת לנסות לפתח את הדיג'יטל סקילס שלהם, ובצד השני באמת לתת להם כלים שהם ידעו להתמודד עם מצב שהם לא יכולים לעשות דמו למוצר. ויש פה כמה כלים. אחד מהכלים האלה פיתח אמיר והוא ירחיב עליו, virtual booth experience, שבאמת מאפשר לחוות את המוצר באיזושהי דרך מאוד חווייתית, להתנסות, זה דברים שהם מקצרים את, את התהליך לדמו. אולי זה לא במקום הדמו, אבל זה משהו שממש ממש מקצר את התהליך וכבר לקוח הרבה יותר בשל אחר כך. כלי נוסף מאוד פשוט, בעצם לא כלי טכנולוגי, זה איזושהי חשיבה ש... זה לעשות סרטוני הדרכה, זה דוגמה למשל לסרטון שאני עשיתי עם לקוח, שאתם יכולים לראות סרטון, איך משתמשים במוצר. שנגיד מוצר שלא יודעים איך צריך לנקות אותו, אם יש ארור שקופץ, מה עושים, איך מתפעלים אותו. אז אפשר לעשות סרטונים כאלה פשוטים שמסבירים ללקוח מה לעשות, וזה כבר חוסך פניות לשירות, זה חוסך תסכול מצד הלקוח, וזה כבר איזשהו פתרון דיגיטלי שאפשר להראות אפילו ללקוחות החדשים. עוד פעם, סרטונים פשוטים שבנו אותם בתלת. והדבר החמישי זה בעצם לא משהו מיידי, זה קמפיינים. אנחנו ראינו שעכשיו אחוז ההמרה מהשיווק למחירות יורד, אז אומרים, אוקיי, למה לי עכשיו להשקיע כסף בקמפיין, אם אני לא אצליח להמיר את הלידים הזה, האלה כמו שאני רוצה למחירות. אז פה אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים גם לחשוב על יום המחר. נכון שהיום אנחנו עדיין לא בשלים לצאת לקמפיין, אבל יכול להיות שעוד חודש, חודשיים, המצב ישתפר, כל שוק לפי המגמות שלו, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לכך. וקמפיין טוב זה לא משהו שעושים אותו בשנייה, זה בעצם מהלך שיכול לקחת גם חודשיים או שלושה, כי צריך לתכנן. בקמפיין יש כמה assets, יש פלואו שעומד מאחורי הקמפיין, יש בעצם תורה שלמה איך לבנות את הקמפיין. וככה בשביל לסבר את האוזן, אני רוצה להראות לכם דוגמה למשל לקמפיין שעשיתי בחברת לומיניס, שאני עבדתי בה וניהלתי את השיווק האסתטי. אז סתם, אז רואים שיש איזה וידאו אחד, ואחר כך הוא מוביל לבאנר, ואם לא צפו מספיק, אז הוא מוביל לוידאו אחר, ויש... ממש ממש פלואו שלם, שלם, שצריך לעבוד עליו בשביל לבנות את הקמפיין חודשיים, שלושה, זה לא משהו, יש פה אי-בוק, יש פה תכנון, יש פה מיתוג ויש פה חשיבה. ולצד זה שאנחנו רואים שהמחירים, שיש מעט יחסית לקוחות שעושים קמפיינים, גם מחירי המדיה הם נמוכים בהתאם. לכן מי שהכין את הקמפיין שלו, אפילו שיהיה עכשיו למגירה, אבל מי שהכין את הקמפיין ויהיה מוכן לצאת איתו ברגע שהשוק יתחיל לאותת על סימני חזרה, הוא יהיה הראשון, כשגם ייהנה ממחירי מדיה נמוכים, ובעצם מהאימפקט, הוא הצליח לצאת לפני המתחרים. אז אלה היו חמשת השיטות שלי. מי שיש לו שאלות, מוזמן להיות איתי בקשר. אלה הפרטים, מי שרוצה לדעת יותר על אחד הדברים שהצגתי, אתם מוזמנים ביותר להיות בקשר. ואני אשלח לכם עכשיו גם בצ'אט את הפרטים של הקהילות שלנו, שאתם מוזמנים להיות.